שלום לכולם. לפני שנמשיך למשימה הבאה, אני רוצה להראות לכם משהו. יש לי כוס שיש בו כדורים ירוק, סגול, לבן, וסגול אנחנו רואים אותו פעמיים. אני רוצה שזה לא יהיה פעמיים, שיהיה לי רק כדור אחד מצבע אחד. איך אני יכולה לעשות את זה? אני יכולה לקחת בעצם כוס חדשה ריקה ופשוט להתחיל להעביר את הכדורים לכוס החדשה. אגב, זה סטק, וזה סטק חדש, אוקיי? אז אני לוקחת כדור ירוק, הוא הראשון, נכון? בסטק אנחנו יודעים איך זה עובד, נכון? מי שנכנס אחרון יוצא ראשון. אז אני לוקחת את הכדור, מעבירה. עכשיו, הבא, הכדור שלי הוא כדור סגול, לקחת אותו, מעבירה. אגב, לא חשוב לי באיזה סדר הכדורים ייכנסו לסטק החדש שלי, מה שחשוב שרק לא תהיה פעמיים אותו צבע. הלבן נכנס. עכשיו, אחרון חביב סגול. אוקיי, עכשיו אני בודקת, ואני רואה, סגול כבר ישנו, אז אני לא צריכה אותו, אני פשוט זורקת אותו. זה הכל. בוא ניגש למשימה. קודם כל נקרא מה כתוב, מה רוצים מאיתנו. אז ככה, כתוב פעולה בשם No Repetitions בשפת ג'אווה, שמקבלת מחסנית המכילה מספרים שלמים עם כפילויות, ומחזירה מחסנית חדשה שתכיל את כל המספרים ללא כפילויות. אין חשיבות לסדר המספרים במחסנית המוחזרת. מעולה. אז אנחנו נבנה קלאס, נקרא לו No Repetitions, כמו שמבקשים איתנו במשימה. אנחנו נצטרך בעצם להשתמש בקלאס סטק, אנחנו לוקחים אותו מספריית של ג'אווה בעזרת אימפורט. אנחנו מכריזים על פעולה No Repetitions. ומה אנחנו רוצים בתוך הפעולה הזו? שיהיה לנו סטק. אנחנו נתעסק עם מספרים שלמים, לכן זה אינטג'ר. אוקיי? עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים בעצם, אתם זוכרים, כן, שיהיה לנו כוס ריקה, ואז הכוס ריקה פה אצלנו בתוכנה זה יהיה result stack, זה אותה כוס החדשה שאליה העברנו את הכדורים, אוקיי? אז יש לנו stack, ואנחנו צריכים את הסטק החדש, נקרא לו result stack, new stack. אנחנו נשתמש בלולה while, ומה היא תעשה? קודם כל אנחנו נבדוק אם המחסנית שלנו ריקה או לא. אוקיי? אם המחסנית לא ריקה, המחסנית הראשונה, אוקיי? בה יש את כל האלמנטים שיכול להיות, יש ביניהם גם אלמנטים כפולים. ואנחנו נוציא משם את האלמנטים בעזרת פעולה פופ. ככה כותבים את זה, stack.pop. עכשיו, אנחנו נוציא את האלמנטים, ואנחנו נבדוק אם במחסנית החדשה, ב-result stack,
לא נמצא את האלמנט, אוקיי? לא נמצא, אנחנו רואים פה סימן קריאה, לא נמצא אלמנט, את האלמנט. אז contains בודק אם לא נמצא במחסנית החדשה את האלמנט. ואם הוא באמת לא נמצא, אז אנחנו נכניס אותו למחסנית חדשה, אוקיי? ועלולה זה תמשיך כל, עד הרגע שאנחנו נעבור בעצם על כל האלמנטים שיש לנו בסטק במחסנית הראשונית שלנו. ואז אנחנו נקבל את אנחנו נבקש שיחזיר לנו את הסטק החדש, result stack, אוקיי? אני מגדירה את הפעולה main, אוקיי? כי אני רוצה באמת להריץ את התוכנה, אז בשביל זה אני מגדירה את את המיין. פה אני מראה איך אני בכלל בניתי את המחסנית הראשונה שלי, איך אני הגדרתי, stack integer בשם stack ו-new stack שווה new stack. ואני הכנסתי את כל האלמנטים בעזרת פעולה push לתוך המחסנית. אנחנו רוצים קודם כל לראות את איך נראתה המחסנית הישנה, לכן אנחנו מבקשים מ-System Printout Original Stack. ואחרי זה אני מבקשת, אחרי זה אני מבקשת בעצם להדפיס לי גם את המחסנית עם result stack, המחסנית החדשה, לאחר סינון. מה שאנחנו נקבל זו התמונה. כלומר, אנחנו נראה פה את ה-Original Stack, היו פה מספרים 1, 2, 3, 2, 4, 1, אנחנו רואים ש-2 פעמיים ו-1 פעמיים, ואחרי פעולות שעשינו, אז אנחנו נקבל את ה-Stack החדש, של No Repetitions, וזה יהיו מספרים 1, 4, 2 ו-3. זה בדיוק, בדיוק, כמו שהיה בסרטון, המקדים את המשימה על הכוס עם כדורים עם צבעים חוזרים ואיך עשינו את זה. זה הכל. נכון? זה פשוט. בהצלחה.